מירי רגב מצטרפת אלינו, חברים. בוקר טוב, גברתי. בוקר טוב. טוב, נתחיל מהביקור... באמת, בוקר עצוב. למה עצוב? בוקר עצוב, כי אתה רואה בעצם ממשלה שמקרינה ראש בפני אותם מודדי טרור, לפני שחיטה, כשאתה בעצם רואה שרמטכ"ל שעבר שר ביטחון, במקום להזמין אליו הביתה הפרטי שלו את משפחת דמנטמן, הוא מזמין את אבו מאזן, זה שמעודד טרור ומשלם משכורות למחבלים, אז זה פשוט בושה ויריקה בפנים לאותם חיילי צה"ל ששולחים אותם להילחם בטרור, וכמובן יריקה בפנים בפני המשפחות השכולות. אני גם מזכירה לך, עטילה, מה קרה שברק נפגש עם ערפאת אצלו בבית. יום אחרי התחילה האינתיפאדה השלישית. כנראה אנחנו בדרך לאוסלו ג', לחיסולה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. וואו, תשמעי, אני לא עוקב, רגע, זה כבר, רגע, עידוד טרור, חיסול מדינת ישראל ואוסלו ג', כל זה ב-20 שניות, זה הרבה מאוד דברים רעים שאת חושבת שהממשלה עושה. כל זה ב-20 שניות, ובואו נוסיף עוד דבר, כפיים. כפיים לאיילת שקד, לבנט, לאלקין ולגדעון סער. תודה רבה לכם שאתם הפכתם לכלים של אותם תומכי טרור כדי ליישם את המהלך הגדול שלהם, חיסולה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. איילת שקד רוצה לחסל את מדינת ישראל יחד עם בנט. טוב, אני חושב ש... איילת שקד שותפה לממשלה... אפילו במסרים האלה צריך טיפה להיות היגיון, לא? יש המון היגיון בהם. אתה יודע אצל מי אין היגיון? אצלכם. אתם שמחסנים את הממשלה המסוכנת הזאת 3 או 4 פעמים ביום. בחיסונים של N12, R13, K11, וגם אתם בתוך העניין הזה. יש כאן מהלך גדול. מה המהלך? את אומרת שנפתלי בנט ואיילת שקד רוצים לחסל את מדינת ישראל. אני אומרת שנפתלי בנט, בהחלט, אני אומרת שנפתלי בנט, ברגע שהוא נותן יד לתנועה האסלאמית עם 53 מיליארד שקלים דרך עבאס, שנפתלי בנט נותן אישור להכניס לכאן את אבו מאזן במהלך גל טרור, במהלך גל טרור, זה פרס לטרור. למה אבו מאזן אחראי לטרור הזה? אדון, אבו מאזן נותן משכורות, משלם משכורות למחבלים, עושה דה-לגיטימציה למדינת ישראל, עושה הסתה למדינת ישראל, ומה שצריך לעשות זה לבקש ממנו שיפסיק להסית, ויפסיקו עם הפיגועים, ולא להכניס אותו בביקור אצלו בבית של רמטכ"ל לשעבר. אבל מערכת הביטחון אומרת, מירי רגב, שדווקא הרשות הפלסטינית נלחמת, מסייעת לישראל להילחם בטרור. התיאום הביטחוני הוא קריטי. אני אומרת שוב, תיאום ביטחוני, יש בשביל זה את המתפ"ש, שיעשו את התיאום הביטחוני בין קציני המתפ"ש לאותם גורמים פלסטינים. ששר ביטחון מארח במהלך גל טרור, כן, את אבו מאזן אצלו בבית, כשהולכים והורסים את הישיבה בחומש, שלא הורסים את בתי המחבלים, זה פרס לטרור. זה דבר שלא יכול להיות, זה דבר עזוי. והכל בחסות בנט, איילת, אלקין וגדעון סער. אז במקום של אלקין ילך ויכתוב שזה דבר נורא ועיון, שבני גנץ עושה את זה, בבקשה שיתפטר מהממשלה. שיפסיקו לבלבל את המוח ולברבר את עצמם לדעת. אני רוצה לשאול אותך משהו, אני אגיד לך למה אני רוצה לרגע להציק לך עם העניין הזה. כי את היית אמורה להיות עכשיו שרת החוץ של מדינת ישראל. ובמשבר טורקיה, עם הזוג שנלקח לשבי שם, את הצעת באותו רגע לנתק קשר עם טורקיה, להפסיק טיסות, לעשות את הבלגן וזה. בשקט בשקט, לפיד ובנט החזירו אותם הביתה. אם זה היה תלוי בך, הם היו נרכבים אולי כרגע בכלא. אז למה להאמין שמה שאת אומרת עכשיו, זאת הדרך הנכונה? סליחה, אני אומרת שוב, אנחנו רואים שזאת ממשלה מסוכנת. ממשלה עם רפיסות ביטחונית. ממשלה שמרכינה את הראש לפני שחיטה. זאת ממשלה שלא מסוגלת באמת להגן על אזרחי מדינת ישראל ולשמור על זהותה היהודית של מדינת ישראל ועל עוצמתה של מדינת ישראל. נראה לך הגיוני שבמהלך גל טרור, שרק שבוע שעבר קמו משבעה, משפחת דמנטמן, שהורסים את הישיבה בחומש, שהיום מציינים 73 שנים לפתח, רמטכ"ל לשעבר, איך הוא יסתכל בעיניים לחיילים שהוא שולח אותם עכשיו לקרב? ולהתמודד עם אותם טרוריסטים. מארח אצלו בבית בסלון את אבו מאזן. אני שואלת אותך, זה נשמע לך הגיוני? כן. והכל בחסותו של בנט. תגידו לי, אתם בסדר? את יודעת, זה קטע. אתם, מה השתגענו פה במדינה הזאת? רגע, את מזכירה את חומש, חברת הכנסת מירי רגב, אני נזכר. ראיתי גם איזה קטע שרץ עכשיו ברשתות, אני חושב, שלך, מתקופת ההתנתקות. מבקרת בחריפות מאוד את המתנחלים. אני אגיד לך מה, תהילה. קוראים להם עבריינים. הרי בנט
אני אגיד לך מה, בנט ואיילת ואותם אנשים שיודעים שהם עושים טעות חייהם, מנסים עכשיו להגיד, כן, היא הייתה בהתנתקות. רגע, לא הבנתי איך זה קשור לבנט ואיילת, נכון. לדעתי עוד הם לא נולדו אז. אני אגיד לך איך. את היית דוברת צה"ל באותם ימים, לך, זה ציטוט שלך, לא אני שלהם. הייתי, אז אני אגיד שוב, אני הייתי דוברת צה"ל, ואני מצפה מהצבא ומחיילי צבא הגנה לישראל, שיבצעו את החלטות הממשלה. הצבא לא בוחר את המשימות שלו. כמו שאני מצפה שחיילים לא יגידו שהם לא שומרים בחומש או לא שומרים באיוש. הצבא מבצע את החלטות הדרג המדיני. לא, אני עדיין לא מצליח להבין. שאני, איך את שינית את דעתך על המתנחלים מאז לעד היום? אני אומר לך, סרט שלה, לא דובר צהל, דעתי, עבריינים וחוליגנים ולא יודע מה. אדוני עטילה, עטילה, במקום להתעסק עם האופוזיציה והאובססיה שלכם באופוזיציה, תתעסקו עם הקואליציה המסוכנת הזאת. אני רוצה שיהיה קצת היגיון במה שאת אומרת. תתעסק. אי אפשר לענות על כל דבר, בנט מחסל את מדינת ישראל. סורי, זה לא תשובה. אני יודעת. אי אפשר לענות על כל דבר בתשובה הזאת. אני יודעת שאי אפשר לענות. סליחה רגע. גם בתשובות שלה צריכה להיות טיפה, צריך להיות טיפה היגיון. להגיד על כל דבר שבנט רוצה לחסל את ישראל, זה לא הגיוני וזה מופרך. סליחה, זאת תשובה מופרכת. עטילה. הרי אתם, כל שאלה שלכם קשורה או לאובססיה של נתניהו, או למה שאנחנו עושים באופוזיציה, במקום להתעסק עם התקלות והאתגרים הבלתי ממושים שמוביל אותם בנט. אז אני אומרת שוב, במהלך גל טרור, בנט נותן את ברכתו לכך ששר ביטחון, רמטכ"ל לשעבר, יארח אצלו בבית את אבו מאזן, מעודד הטרור ומעודד את אותם אלה שרוצחים ישראלים. אם זה נשמע לך הגיוני, אז אתה יודע מה? אני, אין לי יותר תשמע, מה אני להגיד. אני לא יודע, אני לא הייתי, אני לא איש צבא, אני רק יודע שמערכת הביטחון... אני יודע שאתה לא יודע, כל מה שקשור עליהם אתה לא יודע. אני יודע שיש פה שינוי פרדיגמה, ושר הביטחון כרגע בינתיים שומר על שקט מוחלט בעזה, וגם נאבק לא רע בכלל כשר הביטחון עם צה"ל ועם השב"כ, במה שקורה ביהודה ושומרון, אבל אני לא מחלק ציונים, כי אני לא איש מקצוע. תגיד לי, אתה חי במדינה הזאת? אני חי במדינה הזאת. אתה חי במדינה הזאת? שבוע אחרי שבוע יש כאן פיגועים. בירושלים, ביהודה ושומרון. אז לכן אני לא רוצה לחלק ציונים, כי אני לא איש מקצוע. בלוד יש השתוללות של ערבי ישראל. בנגב יש בעיה של הבדואים. תגיד לי, אתה חי במדינה הזאת? אני חי וגם חייתי פה 12 שנה קודמות. יש כאן גל טרור ששר הביטחון ובנט, והממשלה הרופסת הזאת אחראית אליה. אוקיי. אותה ממשלה שאומרת לאמריקאים שהיא לא תפתיע אותם בעניין איראן, אותה ממשלה שלא מסוגלת לקבל החלטות כדי להגן על אזרחי מדינת ישראל, טוב. היום פתחה את הדלת לאבו מאזן, מי שמעודד טרור. אני יודעת שאתה לא אוהב את התשובה הזאת, אבל זה מה שאני אגיד, ואני שמחה שגם אלקין אומר את הדברים האלה. כל תשובה שלך, כל מה שהגיונית, אני מקבל אותה. בואי נתקדם רגע. אז במקום... בואי שנייה נתקדם רגע, נוצא עוד נושא. אז במקום של אלקין רק יגיד את הדברים האלה, שגם מתפטר מהממשלה הזאת. אוקיי, בסדר, נמסור לזה. ואני מאוד מודאגת הבוקר. אז אני רוצה לשאול אותך עוד משהו. אפרופו דאגה, היית מודאגת גם לפני כמה ימים כשראינו את אנשי, את פעילי נתניהו, ליכוד, מתנפלים על בני בגין, מגדפים אותו בצעקות? אני בהחלט מגנה כל אלימות כלפי כל אחד ועל כלפי כל אזרח ואזרחית במדינת ישראל, ובוודאי גם כלפי חברי כנסת. אני חושבת שיש לנו את הדרך להביע את הביקורת שלנו, לא דרך הסתה ולא דרך אלימות ולא דרך גזענות. אני יודעת שהדרך שאנחנו מובילים היא הדרך הנכונה. אני רואה את הציבור מתגעגע אל הימין, מתגעגע אל נתניהו. הממשלה הזאת תיפול ואנחנו נחזור בגדול. מה שקורה היום זה אירוע נורא והיום שיביא בסופו של דבר לאוסלו ג' ולחיסולה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. ואני אומרת את זה שוב, יש כאן מהלך גדול, גם של התנועה האסלאמית וגם של הבאס, אבל יש אנשים קטנים שמה שמעניין אותם זה הכיסא שלהם ולא באמת מדינת ישראל וזהותה היהודית וביטחונה של אזרחי מדינת ישראל. טוב. וצר לי על כך. בואי נחזור רגע לליכוד, ברשותך. חוק ברקת עובר גם בוועדת שרים לענייני חקיקה, שיתוף פעולה של אמסלם, גדעון סער, אסכל, קומבינה מעניינת. מאיפה את עומדת בנוגע לחוק הזה? אני אמרתי את זה גם לניר ברקת, שאני אתמוך בחוק הזה, משום שאני חושבת שצריך להיות שוויון הזדמנויות לכל אזרח ולכל אחד שרוצה להגיע לכנסת, לבחור ולהיבחר. אני חושבת שאדם שיש לו כסף, זה בסדר גמור, ואין לי שום בעיה עם זה, אבל לא יכול להיות לו יתרון על אחרים. לכן, דרך אגב, גם אני תמכתי בחוק שפגע בי באופן עקרוני. אני מזכירה לך שבעבר כל אחד היה יכול להביא 400,000 שקלים לתרומות, תרומות לפריימריז.
והביאו חוק שאומר שכל אחד יקבל עד 300,000 שקלים. באופן עקרוני, אני נפגעתי ב-100,000 שקלים, אבל כמובן שתמכתי בזה, משום שהיו אחרים שלא הצליחו להביא 100,000 שקלים. ולכן אני חושבת שבעיקרון הדמוקרטי, כל אדם צריך לבחר ולבחור ולהיבחר בדרך של שוויון הזדמנויות. לכן גם אמרתי את זה לניר ברקת, שאני אתמוך בחוק הזה. זה בעיניי לא חוק פרסונלי, כי גם ליולי אדלשטיין בא ממשפחה עם כסף. גם אריאל ברגלית, אני מזכירה לך, מהעבר במפלגת העבודה. ואנחנו צריכים להביא חוק שאומר שוויון הזדמנויות לכל. ולכן אני חושבת שהחוק הזה הוא חשוב, ולכן אני גם בעדו. תהיה התמודדות בליכוד לדעתך? כרגע לא תהיה התמודדות בליכוד, אין על מה שתהיה התמודדות בליכוד. יש לנו יושב ראש נבחר פעם אחר פעם, הוא בנימין נתניהו, לא רואה בחירות באופק. ברגע שיהיו בחירות, כמובן, נלך לפריימריז, גם בתוך הליכוד וגם ליושב ראש התנועה. כל מי שיתמודד מול ביבי נתניהו יפסיד. אמרתי את זה גם שאני יעמוד לצידו של נתניהו, אני חושבת שנתניהו אחד המנהיגים הגדולים של מדינת ישראל, של העם היהודי ושל הליכוד, וגם בעזרת השם הוא יחזור להנהיג את מדינת ישראל. מילה אחת על הקרבות בתוך הליכוד, בכל זאת בין הבכירים, ישראל כץ וברקת הזכרנו אותו קודם כמובן, יש כל מיני תחושות כאלה, כאילו משהו זז, את חושבת שזה אדוות קלות, לא שום דבר משמעותי? אני חושבת שהקרבות האלה מיותרים, ביבי נתניהו ממשיך להוביל את תנועת הליכוד, הוא נבחר פעם אחר פעם ברוב מוחץ מול כל אחד שהתמודד מולו. אני חושבת שמה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה להיות מאוחדים ולהפיל את הממשלה המסוכנת הזאת. הליכוד היא תנועה גדולה, היא תנועה עממית, היא תנועה שמקבלת הרבה מאוד גיבוי מרוב הציבור הישראלי. ולכן מה שאנחנו צריכים לעשות זה להילחם בכל דרך כדי להפיל את הממשלה המסוכנת הזאת ולחזור בעזרת השם לשלטון ומהר ובגדול. חברת הכנסת מירי רגב, תודה רבה לך, ניפגש בדיוני אוסלו ג'. יום טוב ובשורות טובות. ביי ביי, להתראות.